qui n'aime pas les oursons en peluche. Ces petits êtres en fourrure qui nous accompagnent pendant de si nombreuses années. Le jouet le plus populaire du monde. Mikhail Kaspit-Bovrov a décidé de devenir créatrice et couturière de ces petites merveilles. עוד איזשהו מימד של הנצחה שאנשים מתחברים אליו, כי הם יכולים לחבק את זה ולשים את זה איתם במיטה. אנשים מספרים לי שהם לוקחים את הבובות האלה וישנים איתם בלילה, וזה מנחם אותם, וזה חשוב לי לתת להם את הנחמה הזאת. Ces dernières années, Mikhail, qui vient donc du monde du high-tech, se consacre exclusivement à la création de ces oursons du souvenir. Depuis le 7 octobre, sa petite entreprise, installée chez elle à Arish, a vécu un vrai tournant lorsque Mikhail a décidé d'offrir ses services aux familles endeuillées. בגלל שיצאתי בפרסום שאני נותנת לכל משפחה דובי ללא תשלום, אז זה נהיה גדול, זה נהיה ממש גדול, ואנשים מפיצים את זה ומגיעים אליי המון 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 בקשות. אחר כך, יותר מאוחר, עשיתי פוסט של גיוס תרומות, כי קרסתי. תפרתי כל כך הרבה דובים ללא תשלום ופשוט קרסתי. יש טרגדיות שהן ממש לא פשוטות להכלה, כמו הטרגדיה של הילד המסכן הזה, יותם חיים, שכולנו מכירים את הסיפור שלו. וקיבלתי בגד שלו שהוא, אתם רואים, שרוף. אמא שלו מצאה את זה בבית שלו, בכפר עזה, והריח של זה, זה ריח של שריפה, וכולנו מכירים את הסיפור, ואני שמה את התמונה שלו על המחשב לידי בזמן שאני עובדת, וזה מטלטל, ממש. היה לו קעקוע על הזרוע, הקעקוע הזה, אז רקמתי אותו באותו מקום, באותה יד שזה היה כתוב פה בעצם באיטלקית, תישאר חזק, להישאר חזק. וזה, תחשוב על אמא שלו, שתחבק את הדובי הזה ויהיה לה פה את המסר הזה, תישארי חזקה. אחת הנרצחות בנובה, קראו לה סתיו גטה, ונשארו לה שני ילדים קטנים בחיים, ילד בן 5 ותינוקת. והסבתא ביקשה להכניס את הקול של האימא לתוך הדובונים. זה מצמרר ומרגש, אבל זה, תחשוב על איזה מזכרת זו לילדים. L'une des nouvelles clientes de Mikhail a une histoire des plus tragiques. La demande de cette maman n'est pas d'un seul ourson, mais de trois. Chacun d'eux étant pour l'un des membres de la famille disparue depuis le 7 octobre. C'est la chouza de Nitzan. Nitzan, c'est lui. חיפשתי משהו שיזכיר אותה כל הזמן. ניצן שלי הייתה ילדה של נתינה. לידור היה, קודם כל לידור הוא בן יחיד. נאורים. אין לו עוד אחים. לצערי, אמא שלו מאוד מאוד חולה. אמא שלו חולה בסרטן. ואפילו בימים האלה אני נלחמת איתה להיאבק, כי היא אומרת לי, הרמתי ידיים, אין לי בשביל מי. אז אני מנסה לחזק אותה. והחולצה האדומה. זה אחי. אחי היה גר בלוס אנג'לס. הם באו לפה, עשו פה חגים, וכשאבי שמע שיש את המסיבה של עומרי, עומרי זה האחיין שלי, שהוא אחד מהמפיקים של הנובה, אז כולם רצו לפרגן לו, כולם רצו ללכת. Le Shabbat noir, Ronit a perdu sa fille Nitzan, enceinte de 4 mois, et son compagnon Lidor Lévy,
ainsi que son frère Avi Sassi. 10 mois sont passés depuis cette horreur. La tristesse ne quitte pas le cœur de Ronit. Elle nous raconte comment le reste de la famille essaye de continuer à vivre et au petit-fils qu'elle attendait impatiemment. הם קצת נלחצו כי הם זוג צעיר. אמרתי לה, אני פה, אני אעזור לך, את גרה לידי. הוא יעץ לי, גם תכננו לנסוע לילד, לקנות ציוד. אמרתי, אבל לא עכשיו, זה לא הזמן, אסור לדבר על לקנות דברים לתינוק לפני שהוא נולד. אז אמרתי, כשנגיע לחודש תהיה, עושים הזמנה. היה פשוט חלום שלי שהגשימה לי, כמעט. הגשימה לי אותו. למה לא הזמנת עוד דובון לתינוק שלא נולד? כי לא רציתי שיחשבו שאני משתגעת. כי כל זמן אני, כאילו עוד לא באה לעולם, אני מדברת עליו, חושבת עליו. אני כל הזמן מדמיינת אותה במיגונית שהיא מחבקת את הבטן. Après un travail intensif, מיכל termine de coudre les oursons, le souvenir de Nitsan, Lidor et Avi. וואו, זה מטורף. איזה אלופת. של הבת שלי אני הלכתי שעון איתו כנראה. זה שעון איתו. טורף. טורף. יש את הריח שלה. שוב עמוק. יש את הריח שלה. טורף, תודה רבה רבה רבה. זה ממש מדהים.